ערב טוב, ברוכים הבאים לתוכנית של ריקלין ושוט, והשוט היום הוא דודו אולצמן, ערב טוב. מצוין. והוא כבר מתחיל לצחוק, שרן השכל, חברת הכנסת, ערב טוב. שלום, ערב טוב. דודו. תודה למה, אבל תכף אתה תדע למה אני צוחק, אבל דבר. בוא, אני אדבר איתך. מה שלומנו היום? דבר איתי על כלכלה בלי בטון. אתה מסוגל בלי בטון? בטח. חיסית אותנו במילה, תרגת אותנו. תן משהו לאנשים, לאיש הפשוט, שרוצה לדעת מה המצב הכלכלי שלו. מה אתה אומר? תקשיב, יש עדיין קרוב מאוד ל-800-900 אלף איש שלא חזרו למעגל העבודה. כמה אמרת שוב? 800-900 אלף איש שלא חזרו למעגל העבודה. זה ילך ויגדל או ילך ויקטן? זה ילך ויגדל ולא יקטן. איך יקטן? איך יגדל? מכיוון שאנחנו לא רואים שיפור בכלכלה. תגיד לי אתה אם אתה רואה שיפור בכלכלה. כשאתה רואה, כל הזמן אומרים, רגע, נפתח עוד, ונפתח עוד, ונפתח עוד, ופתאום עוצרים, נכון? אני רואה מסעדות ריקות, אני רואה רחובות, חנויות שוממים, שוממות. אני רואה אוטובוסים ריקים, אני רואה את הרכבת שפתחו היום, 15% מיום רגיל הזמינו כרטיסים, 15% מסך אנשים, אתה קורא מעבר לזה את החנויות שיושבות בקניונים, מבקשים מבעלי הקניונים לסגור את הקניון ב-8 בערב ולא ב-10 בערב. ראש הממשלה מאוד אוהב את התוכנית שלנו, תן לו משפט אחד שהוא צריך לעשות, מילה אחת. הדבר היחידי ואני אומר כל הזמן, זה שביבי נתניהו צריך להתמקד היום בכלכלה. לא בסיפוח, כן סיפוח, לא ככה. אני אומר לו, זה אומר לי... רק כלכלה. זה הכל. אוקיי, בוא נתחיל בציוצים. דודו, אתה יכול יותר. קדימה, תקרא, בבקשה. לילה מטורף במוזיאון. לילה מטורף במוזיאון, סרט הסיום. יש לך את זה גם פה אם אתה רוצה. לא, לא. פיסו של טדי רוזוולט, בגדולי הנשיאים האמריקאים, יוסר מוזיאון הטבע, אכן קולוניאליסט, עשה דברים דגולים רבים, מהגנה על הטבע. הגנה על הטבע הוא מתכוון, הוא זה שבעצם קידם את הפארקים הגדולים, מי שמכיר במערב ארצות הברית, נכון. ועד מאבק במונופולים המושחתים, הראשון שהזמין שחור לבית הלבן. אם פסלו מוסר, שום נשיא לא אמור להיות מונצח. תראו, טדי רוזוולט, הוא הנשיא 26 נדמה לי של ארצות הברית, עכשיו אחד הנשיאים הגדולים, נדמה לי שהוא בין ארבעת הנשיאים שחוקקים על הר השמור, כן? אוקיי, הוא מונצח שם. הם מטורפים החברים שלך, דודו. הם מטורפים. תקשיב, כל העולם משתגע. אתה יודע למה הוא קולוניאליסט? כי הוא נמצא על סוס עם חרב, הוא נראה לא טוב. כל העולם, אתם משוגעים? מה זה הדבר הזה? תגיד, כל העולם משתגע. זה לא רק שהסיפור עכשיו, אחרי במקרה הטריגר שהיה עם הרצח של השחור. כל העולם השתגע, ציוץ הבא. לא ראינו כלום. שרן, בבקשה, את רוצה להגיד משהו? אני רק אומר על זה שפשוט השמאל הפרוגרסיבי בארצות הברית מתחיל לאבד את זה. מתחיל? מתחיל לאבד. תמיד היית דינה. עזבי, אני חושב שאת נכנסת למקום. אגב, אתם יודעים מה הקטע? שניכם אותו מזל. תראה. כן? שניכם דגים. תכף נגלה גם שבאותו יום. את זה עוד מעט נראה. רביעי לשלישי. שישי לשלישי. כמעט. אני אגב חמישי לשישי. קדימה. 4-5-6. קדימה. שלום למנהלי ערוץ הכנסת. לפחות הייתם משאירים את אי הידיעה, אין לכם ייעוץ לשוני. ירון אברהם, כן, ערוץ 2. האם ייתכן שאתם מעיפים שתי עובדות מצטיינות הביתה רק על סמך שמועה, ולמרות שלא יצאו דוברות שקר בפוליגרף ההזוי ששלחתם אותן לעשות? חבר שואל. עכשיו תראו. תנו לי מצלמה. תראו את הקטע. קודם כל, עשו בדיקת פוליגרף הזה שהדליפו את ההשתוללות הבריונית של חבר הכנסת עופר שלח, שצעק על שני מנחים בערוץ הכנסת. עכשיו מייל הזה. אתם יודעים על מה מעיפים את העובדות, לפחות אחת מהם? מעיפים אותה על זה שאחרי שהייתה הדלפה, ואחרי שהתברר שהיא לא אשמה, דודו, עשו לה פוליגרף, היא יצאת עוברת אמת, היא וגם החברה שלה. על מה העיפו אותן? ערן טיפון בון, זה מידיעות אחרונות המשרת של נוני מוזס, הוא העיף אותן על זה שהם ידעו שהוא מוקלט בשיחת עובדים לטענתו, גם זה לא ברור, והם לא קמו ואמרו לו, מקליטים אותך. למה דווקא הן? או, לא קיימנו את זה. יפה. או, רגע, תגידי לי מוסי, אני פשוט מתלהב. למה דווקא הן? בואו תשמעו קטע צפים יקרים. בתאגיד פיתרו השבוע 3 אנשים. אראל סגל, קלמן ליפסקינד ואורי רווח. אתם יודעים מה משותף לשלושתם? שלושתם דתיים. בערוץ הכנסת גם פיתרו השבוע 3 אנשים. בואו נבדק מה משותף לשלושתם. דתיים. אוי, שלושתם דתיים. אוי ואבוי. עכשיו תראו, חברים, ראיתם את עופר שלח איך הוא מתפרע? תזכרו, נתניהו ארדואן, הליכוד והימין סותמים פה פיות. את מי מפטרים? את הדתיים מכל הערוצים. 6 דתיים, במקרה. מזל שפה... מזל שפה אנחנו ערוץ שונה. ברור. קדימה, נעבור, אם שרעת אותי מוסי. כן. איפה הלאה? אותי.
מחר כולם באים למוזיאון תל אביב, להפגנה בשעה 7 בערב, מפגינים נגד הסתה. אוקיי. זה אני רוצה להגיד לך, רגע, אני חייב להגיד לך משהו על זה. אני היום נח בצהריים, נשבע לך, פתאום אצלי רחוב קטן בתל אביב, עובר אוטו וקורס, היום לבוא להפגנה, לא הבנתי מה רוצים מחיי. אוקיי, מחר יש הפגנה נגד ההסתה, הסיפורים הרגילים של הימין, נגד היועץ המשפטי, נגד כל מה שקורה, סבבה. אני גם אהיה שם, אגב, אתם מוזמנים, אני אעביר את השידור של ערוץ 20 שם. אני כבר אומר למארגנים, אתם יכולים לסדר לנו איזה מתחם, כדי שנעשה את זה בצורה יפה, אנחנו נשמח. זה בלוגר מערב הסעודי, דודו. אני יודע. הוא קורא לאנשים. אני אומר, חברים, העולם משתגע. לא זאת, העולם משתגע. אני אומר לך, המציאות תעלה על כל דמיון. לגמרי. שרן השכל, ערב טוב. ערב טוב. רק שנייה, אבל יש לי שאלה אליך. בבקשה, דודו הולצמן. תגידי, הבאת איזה צינגלה אחד פה? אני, אני לא ספקית. סוף כל סוף, אתה יודע. מה שכן, אני באמת מביאה בשורה למעל 1,200,000 אזרחי ישראל, שסוף כל סוף לא ירדפו על ידי המשטרה. זו הבשורה האמיתית. אתה תומך בזה? ודאי. טוב, מדובר כמובן על רפורמת הקנאביס, מדובר על אי-הפללה. אי-הפללה של צרכני קנאביס להוצאה מפקודת הסמים המסוכנים. ראש הממשלה תומך בזה? ראש הממשלה נתן לי גיבוי, ואני מודה לו על כך. זו הייתה אחת מהבטחות הבחירות של הליכוד, ושים לב שזה אחד הדברים הראשונים שמתחיל לעבור. תגידי, אנחנו לא מתחילים להשתגע קצת בעניין של הסמים. אני מכיר הרבה אנשים, זה כבר היום נעשה, אני קורא לזה מכת מדינה. צריך להגיד, אני לא מעשן סיגרות וגם לא מעשן סמים, וגם לא ישנתי בחיים שלי. אז אני רואה את זה, אני מבין, אי אפשר, זה באמת מצחיק לקחת מישהו שהוא עושה זה, ולעצור אותו ולעשות ממנו עבריין. את צודקת. אבל השאלה אם אנחנו לא מתחילים פה מדרון חלקלק, תשמעי, שרן, אני לא אוהב את הקטע של הסמים, אני יודע שזה לא פופולרי להגיד את זה. ריקלין, בוא, בוא אני אספר לך סוד. אסור להשתגע, צריך לשמור על שפיות. ריקלין. להפסיק לברוח מהמציאות, המציאות יפה. ריקלין. גם אם היא קשה לפעמים. קודם כל, אם אתה מגיע הביתה ושותה כוס יין אחרי העבודה... אף אחד לא אומר לך כלום. אף אחד לא אומר לך כלום. לגיטימי. ככה גם יש אנשים שיושבים בבית, מדליקים איזה סיגריה כזו. לגיטימי, את צודקת. לשימוש לא בסמים, גם לא באלכוהול, וגם לא בסיגריות. בדיוק ההפך, אני מעוניינת באזרחים בריאים, טובים, איכותיים וכולי. אבל, מה אנחנו מגלים? כולם באים ומציירים איזשהו תרחיש אימים שהולך לקרות. אבל אתה יודע מה, ריקלין? אנחנו לא חלוצים בתחום, ויש מדינות אחרות שהלכו מרחק הרבה יותר גדול מהצעת החוק שלי, ויש לנו מחקרים שחוזרים ומראים לנו את התוצאות של מה שקרה שם. ואתה יודע מה קרה שם? ירידה. ירידה בשימוש בקרב בני נוער. את יודעת ירידה למה? ירידה בתאונות דרכים. בגלל שזה מוסדר. הכנסות מהמדינה. פחות שוק שחור ועבריינים שעוסקים בתוך הדברים האלה. ואלו תוצאות שלמעשה מסיים לך. מי מתנגד לזה היום בכנסת? תראה, ברור שיש הרבה חברי כנסת, גם שמרנים. בסופו של דבר החרדים כמובן לא מרוצים מהחקיקה הזו. המפלגה המשותפת לא מסורתית מצביעה נגד, הם טוענים שזה נגד האסלאם, ולכן גם בכנסת הקודמת הם הצביעו נגד. אגב, יאיר לפיד, מפלגתו לא הגיע להצבעה. תגידי, יאיר לפיד גינה כבר את עופר שלח? אני לא זוכר, לא שמעתי כלום. אני לא שמעתי, לא שמעתי. הוא צריך לצל דברים אחרים. עמדת ימינה עדיין לא ברורה בעניין, חלקם מתנגדים, לדעתי חלקם יצביעו בעד, אבל זה עוד לא ברור. תגידי, שרן, מתי בחירות? לא פשוט. מתי בחירות? מתי בחירות? תראה, זו קואליציה לא פשוטה. זו קואליציה מאוד קשה, ומי כמוך יודע, כבר כמה פעמים יצאו לי עימותים, גם תקשורתיים, עם חלק מהשרים החדשים של כחול לבן. בוא נשים דבר אחד ברור. הבטחת הבחירות היחידה שהליכוד התעקש עליה בהסכמים הקואליציונים זה ריבונות. ואם אין ריבונות, אין הולכים זכות לבחירות. קיום. אין זכות קיום. אולי טעית, אולי טעית שלא הלכת לאוסטרליה? למה? אולי טעית? ממש לא. ההפך, דווקא בתקופה כזו, הימין האידיאולוגי צריך לדעת שיש לו חיילים בכנסת שנלחם עבור הערכים שלו אל מול כחול לבן שנמצאים עם אידיאולוגיית שמאל בתוך הקואליציה וגם בתוך האופוזיציה. תשמעי, אני אספר לך סיפור שאני מספר פה כבר הרבה ואני אחזור שוב כי אותי הוא עדים כל פעם מחדש. גורם בכיר מאוד בליכוד, במקרה יצא לי לראות אותו ובמקרה הוא אמר לי שהוא ניסה להבין מה העמדה של גנץ ואשכנזי לגבי תוכנית הריבונות. והוא אמר להם, בואו נשב על המפות, כי יש כל מיני אפשרויות, את יודעת. אין תשובה מה הם רוצים.
תקשיב, אין להם... אולי תספרי לי את, אולי את יודעת מה הם רוצים. הם חתומים על הסכמים קואליציוניים בעניין הזה, זה כבר מחוץ לתחום ידם. אם הם יתנגדו למהלך כזה, אם הם לא יצביעו בעד הנושא הזה, או אם אנחנו לא נוכל להעביר את הנושא של הריבונות, אין לנו שום סיבה להמשיך באיחוד הזה. איזה מין הישג הימין מביא אם לא ריבונות? מה? הכל בסדר. יכול להיות אבל שנתניהו בעצם לא רוצה להעביר את הריבונות, והוא יתעלה בעצם בכחול לבן שהפריעו ולא נטלו? הם לא אומרים אבל, הם לא אומרים. ממש לא, אני לא... אתה מאמין שבראשון ליולי יהיה ריבונות? אנחנו מדברים על עוד שבוע. אני מזועזע מזה שאתה רומז שלבנימין נתניהו יש סדר יום פוליטי, והוא לא חושב רק על ריבונות ודברים אחרים. לא, אני אגיד לך, אני אגיד לך, שנייה, אתם... עצמא אלה, אני רוצה לעשות משהו לצופים שלי. רגע, לא, אני רוצה להגיד לך למה. כי אתה רואה שבימים האחרונים מתחילים קצת לזבזב, זאת אומרת, זה יהיה בחלקים, זה יהיה בשלבים, זה לא יהיה בפעם אחת. שרן השכל, תהיה ריבונות? תהיה ריבונות. מתי? קשה לי לומר, אבל בתקופה הקרובה... אתה רואה, שנייה, אתה רואה, רגע. אתה רואה. הוא אמר ראשון ליולי, ושאלתי אותך שאלה. ראשון ליולי, יש או לא יהיה? אני אומר שמדובר בשבועות ולא בחודשים. עניין של שבועות. שבועות זה מתמשך לחודשים, לחודשים, לזה. ושוב, אנחנו לא ניתן לזה. אני בעד, אני בעד. אבל אני רק שומע את המוזיקה. אני שומע את המוזיקה ואני מבין שהיא לא תהיה בראשון ליולי. נקודה. תראה, הראשון ליולי כנראה יהיה קרוב מדי, אנחנו נצטרך לראות איך זה מתגבש. ראש הממשלה הבטיח לנו גם בישיבת הסיעה שהוא לא רוצה לדחות את זה ולו ביום אחד. אבל למה הוא בעצם מזגזג ובא ואומר נעביר את זה בשלבים פתאום? אנחנו מבינים כרגע מה קורה. אני מאמינה שבתוך כמה שבועות אנחנו נחיל ריבונות על 50% משטחי C, כמו שהבטחנו לבוחרים שלנו. אתה יודע איך אומרים ביידיש? כן. ארוד גזוקט. אז אמרה. זה קצת פוגע. לא, לא, אני לא מזלזל, אבל אני אומר לך משהו אחד. מזל דגים, תן לגבור. לא, אבל אני אומר לך... אתה יודע מי היה עם מזל דגים? משה רבינו. אני אומר לך משהו אחד. כשאתה אומר... תאריך, והתחייבת לתאריך, אני אומר, תעשה. לא תעשה, זה לא יהיה. אז אני אישית לא התחייבתי לתאריך, אבל אני כן יכולה לומר לך שאני אעשה הכל כדי שהדבר הזה יעבור כמה שיותר מהר, ולממשלה הזו לא יהיה זכות קיום. שרן השכל, לשעבר שגרירת ישראל באוסטרליה, חברת הכנסת, תודה רבה לך. תודה. פרסומות. שלום למרב מורן. הלו. מרב מורן, הלו. נשלים לי את הראש, תסתכלי אלינו. מרב. כן. בוא נעשה לה בזזזז. תעשה לה אווירו. טוב, לא הולך. חנן המיור, ערב טוב. ערב טוב. מה נשמע? תשמע, אין תלונות. מה אתה אומר על העניין של אופר שלך, דבולי? דבולי באנגלית זה הביריון, אגב. כן. אני בכלל לא יודע מאיפה להתחיל. אני אומר, בוא נתחיל מההתחלה. ההתחלה היא שהמחשבה הולכת לכיוון עופר שלח, וכמה שהסיפור הזה מוציא אותו, הפוך לגמרי מהדימוי האינטלקטואלי והצונן שהוא, והענייני, ואתה יודע, שהוא שיבה לעצמו בסיוע התקשורת, כמובן, במשך כל השנים. או אני יודע מה, או אני גם חשבתי על... הוא היה נראה כל כך מתוח ורע, זה מעיד על רמת הלחץ שהוא היה נתון בה, אז פשוט זה היה מול חורבות כל המפעל הפוליטי, כל מפעל קרב. אתה יודע מה הקטע הגדול? בוא, אני כל פעם אנחנו מחדש עוד פרטים. ניתן לך כן נתון שאתה לא יודע. בסדר, לדעתי. נו. שים לב. השאלה ששאלו אותו הייתה, האם הם הפעילו חברת חקירות במהלך הקמפיין וכו' וכו'. נגד בני גנץ. נגד בני גנץ. כן. עכשיו תנחש איזה חברה הם סחרו בערוץ הכנסת כדי לבדוק מי הדליף את הסיפור על אופר שלך. את אותה חברה? את אותה חברה. די. כן. מאיזה כסף? ומאיזה כסף? את אותה חברה. ומאיזה כסף? אחרי זה שהם הבינו שזה יכול להיות בעיה, הם פיתרו את החברה הזאת, וואלה. והלכו לחברה אחרת. איך אני איתך? מה אנחנו לומדים מזה? מה אנחנו לומדים? מה אנחנו לומדים מזה, חנן? אתה חייב ללמד אותי. מזה שהם עושים את הכל מכזאת מקפצה, בכזה נונשלנט, מה אנחנו לומדים? שאנחנו פריירים. אני אגיד לך מה אנחנו לומדים. פרייר, שהציונות הדתית מפרקסת את עצמה יחד איתם, כולל אנחנו. כולל אני, שהולך לאולפנים שתיים, כולל אתה, שאנחנו בסוף פריירים. זה מה שאני למד. אני מעדיף להסתכל על זה מהצד שלהם. בבקשה. מה שאני לומד מזה, זה שאת רמת האתיקה הנמוכה שלהם אנחנו מכירים מזמן. אבל את הזלזול המוחלט שלהם בציבור, שחושב שהם... מה, הם חושבים שאנחנו לא רואים את כל הדברים האלה, שאנחנו לא מבינים? הם יכולים. לא מזהים את כל המנגולציה. חנן, אין פה ימין ששולט.
הליכוד, הנה אני אומר, הליכוד, כולל נתניהו, שלא עושים את הדברים שצריכים לעשות. אתמול היה פסים חרוטמן והסביר לי שבהחלטת ממשלה אפשר לשנות את שיטוי שינוי שיהיה בחירת היועמ"ש. אפילו לא חקיקה. 10 שנים זה לא נעשה. ולמה לא נעשה? לשאול אותך שאלה. למה? למה? הימין, הימין, הוא הולך עם הלב. הימין הולך, הוא טוב, באמת. השמאל, תסלח לי דודו שאני אומר לך, קצת פחות הולך עם הלב, קצת פחות טוב יותר, אתה יודע. לא מכיר אותם, אבל תמשיך הלאה. זה הכל שאלה, זה הכל שאלה של כוחנות. ויודעים לשלוט יותר טוב. הכל שאלה של כוחנות, אני מדבר עכשיו על התקשורת. הכל שאלה של מידה של כוחנות, ולהם יש הרבה יותר כוחנות. פה בחנייה, בעלייה לפה לאולפן, אני ראיתי את הסרטון, אתה ראית? הצלחת לראות את הסרטון שלהם? של שני המראיינים, גלסנר והשני? אז הם נראים, הבחיה הייתה לי תחושה שהם עושים זום אאוט, רואים את הקנים של כלי נשק מכוונים, הם פתאום הם כאלה. תשמע, הם היו מפועלים. אתה יודע, אני רוצה לדבר איתך עליהם. הסרטון היה יותר מבייש, השידור של הסרטון הזה בעיניי היה יותר מבייש מהגניזה של הסרטון ההוא. תשמע, יש שם משה גלסנר, שאני מחייב אותו באופן אישי, אני מכיר אותו והוא אחלה בן אדם. כן. והיה נדמה לי עוד בן אדם, אבי בלום, אותו אני פחות מכיר. תשמע, אני רוצה להגיד לך, אני לא באתי מהתקשורת, אני התביישתי בשבילם. לא, תשמע, אתה לא יכול לדון. אני לא יכול לדון. זה פרנסה, לא, לא. פרנסה, אתה צודק, אתה יודע מה, אתה צודק. אני לא חושב, אני לא חושב שהדיון צריך לעסוק בהם. הדיון צריך לעסוק באלף. לא, אני כאן, אתה שואל על רפיסות, למה לא לעסוק בזה? אבל מה רצית שיעשו? מה רצית שיעשו? שיגידו שהם לא מוכנים להתחיל את כל הרעיון מההתחלה בלי שאלות קשות. אתה מבין מה היה פה סוף? אני מבין מצוין. אל תתאמם. אני מתאמם? כן, הם צריכים לפרנס משפחות. לא הם היעד, לא הם נשאו הדיון. נושא הדיון זה המנהלים שלהם. שבהתחלה גנזו את הסרטון, בהמשך צדו את המדליפים ופיטרו אותם, או לפחות את מי שהם, את החשודים בזה, ועכשיו עוד מושיבים אותם הערב מול מצלמה, כדי שהם יגידו, לא, זה בסדר, אנחנו מכבדים את... אתה לא מתבייש. לא רק זה, הם מצפים שהוא יתנצל. אם לא היה, תקשיב, אם לא היה שולחן, הוא היה נכנס בהם, ומכה בהם. כן, השפת גוף שלו, מה, אתה ראית איך הוא מתנפל עליהם? אתה ראית? הוא בטירוף היה. הוא לא ראה ממטר, בחייך. עכשיו, אני רק רוצה להעיר, שזה לא, זה לא, זאת לא הייתה נקודת האפס של היחסים בין יש עתיד ואופר שלח לבין אירן טיפנבון. בגלל שאירן טיפנבון היה ב-2015 עורך וויינט, הוא היה מבחירי קבוצת ידיעות. בואו, הוא היה בשרת של נוני מוזס, תפסיק עם הדיבורים. ומה היה ב-2015 לפי עדות ליאור חורב? הוא לפי עדות שלו, אני שמעתי אותו אומר את זה בגלי צהל. מה שהיה... הוא אמר את זה לי ולרן סגל אז, כן. יפה, מה שהיה זה שידיעות אחרונות הודיעו אז לעבודה וליצחק הרצוג, אתם את יש עתיד לא תוקפים. אתם לא רבים איתם על... זה ידוע, ואף אחד כמובן את זה לא חוקר, כי לא נתניהו לא חוקרים. תגיד לי, לסיום, חנן, למה אנחנו צריכים את ערוץ הכנסת? אנחנו לא צריכים... תקשיב, כל תקשורת חופשית, ואני פה נותן קפיצה לעניין שרינה מצליח, שישדרו מה שהם רוצים כשהמודל שלהם הוא כלכלי, וזו תקשורת חופשית. אתם רוצים להחזיק את האשת שוק הזאת באחת הבמות היוקרתיות בטרור שלכם, שתגדף ככה, תשאירו אותה, אני לא חושב שצריך לפטר אותה. כי זה כתקשורת חופשית. אבל כל תקשורת שאינה חופשית, שזה התאגיד, סלח לי על החברים שלך. אגב, שזה ערוץ הכנסת. שסרב לפרסם את הסרטון הזה. סלח לי על החברים שלך, ושזה גלי צהל, סלח לי על עוד חברים שלך. אותם צריך לסגור. זה פוגע בי שאתה פוגע בחברים שלי. חנן אמיר. פוגע בי שאתה נפגע שאני פוגע בחברים שלך. זה פוגע בי שאתה נפגע שאני פוגע וכו' וכו'. אתה תתגע. תישאר איתנו פה, מרב מורן, עיתונאית של הארץ, ערב טוב. ערב טוב. למה לא באת לפה? מה, את מתחילה להתנסה? לא, הייתי אצל החברים שלך קודם. פשוט רק בגלל זה, אחרת הייתי באה. ברכבת. הפעם אני מוותר לך. האמת, לא הייתי באה ברכבת, הייתי באה ב-480. 480 זה אחלה קו, זה נדמה לי מארלוזורוב, נכון? נכון. זה נדמה לי, ברור. ברור. איך אתה נוסע? מה, אתה לא משתמש? אני נוסע עם הריקשה שלי. תגידי לי, מה חדש בעניין הרכבת? אני מעריכה אותך על זה. כל הכבוד, כל הכבוד. אנחנו צריכים אותך, תיסע, תשלם מיסים, דלק, לנו יהיה כסף בתחבורה ציבורית. יפה מאוד. עכשיו, בואי נסע, מה הבשורה לגבי הרכבת? כי אני שומע שהתפוסה לא מלאה, מה קורה שם? אוי, מה קורה שם? מה שקורה שם זה ש... טוב, אני לא רוצה להתעסק בפוליטיקה. אני אגיד לך מה אני חושבת שקרה, בסדר? פוליטיקה? מה, הרכבת, אם היה שם המנהיגות, היו מנצלים את השיתוק שקיים כרגע. בגלל הקורונה, אגב, בגלל הקיץ, תמיד, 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 יולי-אוגוסט, תבדוק את הנתונים ברכבת, תמיד יולי-אוגוסט, יש ירידה בשימוש ברכבת. מטבע הדברים, יש פחות עבודה, אנשים... אתה יודע, קיץ. כן. אז יש רגע, וחוץ מזה עכשיו גם יש קורונה, וחוץ מזה יש אנשים שמפחדים לנסוע ברכבת, כי הם מפחדים שבאמת רכבת, נניח בהשוואה לאוטובוסים, שאוטובוסים באמת זה
זה כמו מעלית אופקית, כן? אין בזה שום סכנה. כשאתה יושב באוטובוס ונוסע בו, זה כמו... מעלית אופקית. תגידי, מירב, לא הבנתי, אבל מה... מעלית אופקית עם עברור, לא סתם מעלית. מירב, מירב, עכשיו, איזה... רגע, איזה... אנשים לא ממלאים את הרכבת מכל מיני סיבות. איזה מזל את, מירב, איזה מזל את? איזה מזל אני? אני לא זוכרת מה אתה, כוכבים במזלות? הלו. תגידי איזה מזל את. לא יודעת, לא יודעת, גדי, דלי, וואלה. היא לא רוצה לגלות את הגיל, לא משנה. נולדתי, אני אגיד לך, נולדתי ביום הולדתו של האיש ההוא. אז תגיד לי אתה באיזה מזל זה. אה, את גבולית בין תלה לשור, בסדר. תגידי לי, מה את רוצה, לא הבנתי לנצל את המצב. מה היו צריכים לעשות? להשתמש בשיתוק הזה כדי לשפר את התשתיות שהרכבת צריכה. זאת אומרת, לחשמל אותה, להעריך את הרציפים, כל מיני דברים. אבל עושים את זה. לא, מה שהם עשו זה ניצלו את השיתוק כדי לעשות עוד, להאיץ את הנתיבים באיילון, וכדי לעשות עוד כביש עוקף שם בלוד. לא, אבל גם הם עובדים על הרכבת, זה לא נכון. אז באמת צריך לעשות. הם עובדים על הרכבת, זה לא נכון. אבל איזה סיבה את רוצה להגיד לי ש-15% מכלל האנשים שמשתמשים בכל יום ברכבת, היום נסעו ברכבת. למה 15%? אמרתי לך, בגלל שנוסעים עכשיו פחות, גם יש פחות. פקקים בכבישים, וכנראה גם באוטובוסים, אנשים משתמשים קצת פחות, כי אנשים פחות נוסעים. יש פעילות כלכלית מועטת, וחלק מהפעילות הכלכלית שהתנהלה פעם במשרדים, התנהלת היום בבתים, ולכן יש פחות תנועה בכל הדרכים ובכל אמצעי התחבורה. תשמע, מה שהיה צריך לעשות עכשיו, הם פשוט חיכו לאפליקציה, כן? מה שהיה צריך, אתה יודע מה, מה שבאמת קרה, מה שקרה זה שתפסו את משרד התחבורה עם הסליחה, עם המכנסיים למטה. לא. מותר להגיד את זה? לא. כן? תסבירי לי למה, אבל. אני אגיד לך למה, בגלל שלמדינת... כי מה שהיה צריך לעשות בתקופת הקורונה, וגם בתקופה הנוכחית, זה לקחת את צי האוטובוסים המפואר של מדינת ישראל. יש לנו 10,000 אוטובוסים, 1.6 פחות או יותר נהגים מה-10,000, 16,000 נהגים, וצריך היה לקחת את המערכת המורכבת הזאת ולייצר מערכת חליפית לרכבת. זה כל הרעיון של אוטובוסים, שזה אמצעי גמיש. מירב, ש... מירב מורן, נדמה לי שהרעיון שלך הובהר ויפה מאוד. מה? אני חייב להגיד אבל מה... מה שאני מבקשת, שיכינו תוכנית מגירה לאוקטובר, היא לא תהיה שלא תשאר במגירה, כשהנגיף יתפרץ עוד פעם, וישלחו להמשיך את שירות התחבורה הציבורית, כי אתה יודע מה, הרכבת, את מי משרתת? ריקלין, את מי משרתת את הרכבת? הרבה מאוד נוסעים. משרתת את המהנדס תוכנה שנוסע מהרצליה לעבוד במתן בחיפה. אבל זה... אוקיי? ואנחנו צריכים מערכת תחבורה שתשרת סניטרים ואחיות שנוסעות... מירב, אני מאחר... מירב, אני מאחר לרכבת, אני חייב ללכת. אני צריך להגיע לרכבת. אתה לא נוסע בקרקרה שלך. לא, עכשיו אני עולה עם הקרקרה לרכבת. היום הוא לא בא. אני עולה עם הקרקרה לרכבת, מירב. 480, ביי. מירב מורן, להתראות, ביי. פרסומות. ג'ון בולטון מוציא ספר על הנשיא טראמפ. בכלל נראה שהעסק שם לא כל כך ידידותי בין הנשיא טראמפ לג'ון בולטון. ערב טוב, אנחנו אומרים לגדעון ישראל, מנכ"ל מרכז ירושלים בוושינגטון. כן, לא בישראל. לא ב, כן. ירושלים ווושינגטון. ירושלים ווושינגטון. כן, כן, ברור. היית שם, לא? ברור. תגיד לי, מה בולטון רוצה מטראמפ בעצם? תשמע, הבעיה היא אינה... הוא היה יועץ. יועץ, כן, לביטחון לאומי. זה יד ימין של הנשיא. נכון. הבעיה אינה פרסום הספר. כל איש ממשל לשעבר מפרסם את הזיכרונות שלו, וזה תמיד קורה. הבעיה היא עיתוי. הוא היה היועץ שלו לפני רק 8 חודשים, ובספר, כשהנשיא עדיין... The Room Where It Happened. A White House Memory by John Bolton. אוקיי. נכון, בדיוק. הוא מגלה, כשהנשיא עדיין מכהן, איך הוא חושב על דברים, מה הוא אמר מאחורי הקלעים. רגע, אני אגיד לך למה אני לא אוהב את זה. ג'ון בולטון, הוא היה ידיד ישראל, והוא נראה איש טוב. בסוף הוא מתפטר, הנשיא מפטר אותו על חילוקי דעות ביניהם. כן. נכון? מהזווית של בולטון, בולטון אומר, זה לא רק חילוקי הדעות, אלא הוא איבד את האימון בנשיא. בוא, אם הנשיא, בוא, גדעון, בוא. אני לא אוהב את זה שאחרי שהוא מינה אותו לכזה תפקיד, ושטראמפ איבד בו אותו אמון, אז הוא נכנס בטראמפ ועושה אותו את האסון הכי גדול, אחרי שהוא עבד איתו כל כך הרבה זמן. נכון. אני לא מבין את זה. אז... אז אפשר להגיד,
שני דברים. א', או שהוא רצה להרוויח הרבה כסף, הוא קיבל 2 מיליון הקדמה על הספר. Good reason. כן, ואם הוא יפרסם את זה אחרי שטראמפ ייגמר, אז לא ישלמו לו מחיר כזה. דבר שני, הוא רוצה לסגור חשבון עם טראמפ. תגיד לי, כמה זה פוגע בטראמפ? מעט מאוד. אני חושב שכבר בארצות הברית, מי שאוהב את הנשיא, יישאר שם, מי שלא אוהב... שאל אותה לגבי הכנס בטולסה... כן, אבל אנחנו בעצם, מה שאנחנו רואים בימים האחרונים, אנחנו רואים בימים האחרונים שגם בסקרים הפער גדל בין ביידן לטראמפ, וגם אנחנו רואים מה שפעם טראמפ היה ממלא אצטדיונים, היום הוא לא מצליח אפילו למלא 50-60% מהאצטדיון. יש פה בעיה מסוימת עם טראמפ. מדובר בכנס אחד. טראמפ כבר עשה עשרות, אם לא מאות, כנסים שכל... רגע, וגם ביידן עוד לא יצא מהמרטף. עד שביידן יצא מהמרטף, הקמפיין טרם התחיל. הוא לא יצא. הוא יצא. גדעון, הוא לא יצא, תקשיב לי טוב. הוא שותק, הוא לא צריך לדבר. הוא בני גנץ. הוא בני גנץ, הוא יודע שהוא בני גנץ. אתה יודע מה השם האנגלי של בני גנץ? ג'ו ביידן. זה תרגום מילה במילה. כן. זה ג'ו ביידן. אתה חייב להבין את זה. הבעיה היא... אתה יכול לכתוב לי את זה, בבקשה. ברור. למה שהוא יצא? הוא לא ידבר מילה עד הבחירות. וזה בדיוק מה שקרה עם הילרי קלינטון. היא התמעטה להופיע בפומבי, היא אמרה זה רק טראמפ מול עצמו, וטראמפ רק שורף את עצמו, ואז בסוף לא הייתה התלהבות עבור הילרי קלינטון, והיא הפסידה. ואותו דבר עם ביידן, גם השמאלני, מייקל מור, פרסם באינסטגרם שלו השבוע, הוא אמר, אל תחשוב שיש לביידן זה בכיס. אין בכלל התלהבות בשביל ביידן. אז לכן, לחשוב ש... רגע, גדעון, יש סקרים. בסקרים, טראמפ נמצא בבעיה. בוודאי. הוא נמצא בפער. בפער גדול מאוד. מעל 10%. בסדר, אבל אנחנו עדיין 4 חודשים עד הבחירות. אבל שוב, ביידן לא יצא מהמרטיף, אז לכן אין קמפיין. אבל אל תשכח דבר אחד. שמה שעושה טראמפ, באורך כל הקדנציה שלו, הוא כל הזמן מדפיס כסף ודואג לשכבה קטנה מאוד. והמילניומס הם הבעיה של אמריקה, הם יקודו על אמריקה. דודו, אתה לא יכול להגיד את זה בשעה שהוא זכה בבחירות הקודמות. אבל אני מדבר... גם בפנסילבניה וגם באוהיו וגם בפלורידה. אבל זה היה, אנחנו מדברים עכשיו מה קורה. רגע, אגב, מה שאמרת... זה בדיוק טוקינג פוינטס של השמאל, ממש מילה במילה. לא, דודו לא שמאל. לא, זה מה שדמוקרטים אומרים כבר 30 שנה. זה לא משנה, שים רפובליקן, רק דואג לעשירים, לא דואג לשום דבר אחר. המילניום, נכון, יש בעיה, אבל זה בגלל החינוך. החינוך בבתי ספר ובאקדמיה. יש 15 לאחד שמאלנים, פרופסורים שמאלנים, לעומת ימניים. כשאלה מחנכים את ילדי ארצות הברית, אז מה אפשר לצפות? בוא נעבור הלאה, תגיד לי, ההתפרעויות של השחורים בארצות הברית נרגעו? קצת. יש עדיין את... רק אתמול פיתרו שוטר על זה שהוא חנק... אני שמעתי שגם בשיקגו היה בלגן. אבל שים לב שדווקא נגיד... קח את פלורידה לדוגמה, מדינה שיש מושל רפובליקני, שם לא הייתה התפרצות. זה באמת אמיתי הדבר הזה? כן. שבמדינות רפובליקאיות יותר שקט ממדינות דמוקרטיות? כל הערים הגדולות, ראשי הערים, הם דמוקרטים כבר עשרות שנים. עשרות שנים. נראה לי כשג'וליאני נבחר, אולי הוא היה ראש עיר הרפובליקני הראשון בעשורים. גדעון, לסיום, מי לוקח את הבחירות? נו, אתה אמרתי, עד הבחירות יש עוד כמה משברים, אז בוא נדבר בסוף הקורונה. אנחנו יודעים, אני יודע מה אתה רוצה להגיד ואתה פוחד, אתה אומר שטראמפ. תודה רבה לך. תודה. אסף גיבור כתב לי נעלי ערבים, מקור ראשון, מה נשמע? שלום, שלום. מה זה הנוף ברגע שאנחנו רואים? נוף ילדותי. איפה זה? מקום טוב. כן, שמעון, שני דברים על הפרק. קדימה. אנחנו רוצים לדבר איתך לגבי מה שקורה בלבנון. יש דרמה גדולה לגבי המשבר הכלכלי, לעומת הקולות שנשמעים לפירוק חיזבאללה. מה קורה בהתנגשות הזאת? תראה, לבנון וגם סוריה, כלכלה אחת, בעצם כלכלה שהולכת וצוללת לעומקים שלא נראו כמותם. הלירה, לבנון, הישראל סורית, בעצם מעבדות מכוחן, ולבנון... סלש חיזבאללה, נסראללה, מאוד מאותגרים גם מבית, וכשנסראללה מאוים הוא בעצם מאיים. אנחנו ראינו לפני מספר ימים סרטון שבעצם הוצא על ידי חיזבאללה,
שמשמעותו בעצם, מטרתו יותר נכון, לאיים על ישראל, שלא תפעל יותר בלבנון או בסוריה, והמטרות בהישג ידינו, בעצם פיצצו שם את נסראללה, שהוא מאיים גם לפגוע בכל ישראל, וגם בעצם לפגוע במקומות מדויקים בתוך ישראל, ובמקביל לאיומים האלה אנחנו ראינו בעצם, נותנו אותם גם כן דברים שאמרו לבנונים, אנחנו יודעים שהמשבר הכלכלי בעצם הוביל לנגיסה מאוד חזקה, אני יודע מה, פסון של חיזבאללה, בפסון של נסראללה, הלבנונים כבר לא מפחדים, מחסום הפחד מזמן כבר לא קיים, הם יוצאים לרחובות, וגם מדברים על נסראללה בפה מלא, באופן חופשי. אסף, אני חושב... אני חושב בכלל שלהגיד שהמצב הכלכלי קשה זה מילה יפה מדי. אני חושב שבעצם גם לבנון וגם סוריה פשטו את הרגל, המטבע פשט את הרגל. אני חושב שהבעיות הכלכליות הן החמורות ביותר שקיימות היום בעולם, והעולם נמצא בבעיה. דודו, אבל לבנון, מה קרה שם במיוחד? אתה יודע להגיד? מה קרה שם? מה קרה פתאום שלבנון קורסת כלכלית? מכיוון שבלבנון... אין לך שום דבר, אין הכנסה של מיסים, אין תיירות, אין להם שום דבר שהם מכניסים כסף, לכן העסק הזה כל הזמן זה רק מלחמה, כל הזמן זה איומים... אסף לסיום, נסראללה אומר להם תחכו עוד... וגם הנקודה הזאת שבעצם לבנון קשורה קשר ישיר בסוריה, הסנקציות שארצות הברית מפעילה גם על איראן שמאוד מאוד נמצאת בסוריה וגם על הסורים עכשיו, על משטר אסד, בעצם משפיעים קשר ישיר לחיזבאללה ולבנון, וכשאין כסף, אנשים פותחים את הפה, פותחים על נסראללה, ואומרים, אם אתה רוצה למות, לך תמות, אם אתה רוצה את האיראנים, לך לאיראן, אנחנו רוצים לחיות, אנחנו עם שאוהב חיים, ככה לבנונים, לפחות הנוצרים והמתנגדי חיזבאללה, וזה בעצם הוביל את נסראללה לצומת דרכים מאוד מסובכת, כאשר המטוסים הישראלים, לפחות לפי גורמים זרים, עושים כבשלהם בלבנון, גם אחרי הסרטון שהמאיים של נסראללה, בעצם הייתה נסיעה, טיסה ישירה, של ישראל, מטוסים ישראלים, מטוסי קרב ישראלים, לאורך כל לבנון, ממזרח למערב. אסף גיבור, אסף גיבור. מה שאנחנו רוצים. אסף גיבור, אתה הגיבור שלנו. לא אמר לנו איפה הוא, אבל. רגע, אבל איפה הוא? הוא כתב לענייני ערבים במקור ראשון. אתה לא אמרת לנו איפה אתה, אתה מוכן להגיד איפה אתה נמצא? אני פה בחצר ביתי. זה נראה לי שטחי C, לא? יאללה, פרסומות, אסף גיבור, תודה רבה לך. להתראות. עכשיו אנחנו נדבר קצת על צבא הגנה לישראל ועל העניין של הגיוס, צבא מקצועי מול צבא שיכול להיות שהוא לא צריך את כל כוח אדם שיש לו, ולשם כך זימנו את דרור לוי, מייסד תנועת חזית, לוחמים למען צבא מקצועי התנדבותי. שלום. שלום. מה בעצם גורם לך לדבר, שהצבא אומר לאלפי חיילים, לכו הביתה? כן, אנחנו רואים עכשיו שבתקופת הקורונה משחררים הרבה מאוד חיילים הביתה. החיילים האלה, גם כשאין תקופת קורונה, אז הם בדרך כלל מבזבזים את זמנם. אתה אומר אבטלה סמויה? זה לא איזה סוד, אנחנו כולם מכירים את זה, יודעים את זה. הכסף הזה שיכל היה להיחסך ומתבזבז, זה לא שזה לא עולה לנו כסף, זה שלא משלמים, זה עדיין עולה לנו כסף, היה יכול להיות מופנה לערכי הליבה של צה"ל, כלומר ללוחמים, תשלום ללוחמים. אתה יודע, זה מעניין שאמרת ערכי ליבה, ואני אגיד לך למה זה מעניין. ממשלה נפלה פה על העניין של החרדים. אני מצפה שתגיד לי שלא צריך את הגיוס של החרדים. שזה סתם. שהצבא יש לו עודף, שיש ועדה נדמה לי 2022 שלא יודעים מה לעשות עם עודף כוח אדם של חיילי צה"ל. ומראש כל המניפולציות על גיוס חרדים, שאגב אני בעד גיוס לכולם. כל הבנים שלי משרתים וישרתו, זה ברור. מה דעתך אדוני? קודם כל, אני כמובן לא חושב שצריך גיוס לכולם. ברוב המדינות המערביות, גרמניה, ארצות הברית, אנגליה, עברו כבר מזמן לצבא התנדבותי מקצועי. אם צה"ל כבר עכשיו משחרר, כשעוד יש מדי פעם תלונות על זה שחסרים חיילים, אז כנראה שלא חסרים חיילים. צה"ל למעשה הורו לו, אמרו לו, בוא תגייס לחרדים. למה אתה פוחד להגיד גם על החרדים? תגיד את זה. למה אתה לא מתייחס? תגיד את זה, אתה לא מתייחס, תגיד לו, לא שום מה שאמרנו. צה"ל אמר את זה. לא, אז זה לב ליבו של הוויכוח. זה שיגור, זה מטורף. בין הימין לשמאל. זה בהחלט מטורף. זה מטורף. בין הימין לשמאל. זה לב הוויכוח. ואם אתה בא
בכיוון של צבא מקצועי, אז אתה צריך לבוא ולהגיד שהוויכוח הזה הוא חסר תועלת. היום, זה חלק מהעניין. הוא חלק חסר תועלת, אבל זה צהל אמר למעשה. לא, אבל אנחנו רוצים לשמוע את זה. בוא תגייס את החרדים, מה הוא עשה? פקדו עליו, הורו לו, והוא לא עשה את זה. אבל צהל לא איזה להגיד את האמת שלו. אבל יגידו לך אנשים, יש פה כוכבי, אומר, עד שמה אין לי ברירה, אני רוצה להגן על החיילים. יש לי בן, אחד הבנים שלי גם הוציאו אותו ל... לא, לא להרבה זמן, לשבוע שבוע, עשה שם משמרות. כל פעם מישהו אחר בבסיס יצא הביתה. בחסות הקורונה. בחסות הקורונה, ורק בגללה. אתה אומר שזה אבטלה סמויה, זה לא שמירה לבריאות? ברור שיש אבטלה סמויה בצהל. אני חושב שזה דבר שנאמר גם על ידי, מה זה נאמר על ידי ראש אקה לשעבר, גיל רגב, האלוף גיל רגב אמר את זה לפני 15 שנה. זה לא דבר שהוא, מעבר לזה שכל מי שהיה בצהל או בצבא, אז הוא ראה את זה במו עיניו, זה לא דבר. תגיד, אתה לא... לסיום, דודו, שאלה קצרה. אתה לא חושב שאולי, בעצם מה שאתה בא ואתה אומר, שיכול להיות ש-60% בעצם מהתקציב של הביטחון הולך לשכר, יכול להיות שיש פה חלק מזה קיצוץ לטובת הפנסיות התקציביות. הפנסיות התקציביות זה דבר שאף אחד לא מטפל בו עד עכשיו, זה לא צריך להיות ככה, זה לא הוגן. זה לא הוגן בכלל שמי שמצליח להגיע עד לפנסיה, הוא יקבל כל כך הרבה, ויש הרבה אנשים אחרים שעושים גם בצבא, והם פשוט לא מגיעים עד הפנסיה. זה לא הוגן שקבוצה אחת תקבל הרבה מאוד כסף, וקבוצות אחרות גם כן שתורמות אפילו לביטחון. אני מדבר איתך על אנשים שאולי לפעמים לא הגיעו עד הפנסיה. יוצאות, מוצאים אותם מהתמונה בדבר הזה, ודאי. דור לוי, שקורא בעצם לבחון את כל העניין של גיוס מחדש, ומדבר על אבטלה סמויה בצבא, ואומר שיכול להיות שגיוס חרדים כמו שמוצג עכשיו, הוא לא כנראה כזה... לא, צריך להגיד את זה במפורש, שכנראה אנחנו לא צריכים לגייס את החרדים. אני איש עדין. אבל אני אומר את זה. תודה רבה לך דודו אולצמן, תודה רבה לך דור לוי. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אני מחר אהיה במוזיאון תל אביב. בהפגנה של הימין, תבואו, או שתהיו איתי בשידור, משבע בערב. אני מבטיח לרקוד איתך. אני אשמח, אחרי אלו ליטל שמש, תראו איתה את החדשות. היא משדרת ישירות מבגדד, מתברר שהיא חצי הודית, חצי עיראקית. נשמע את זה, הפעם בעיראקית. להתראות לכם.